בוקר טוב לשני גליאני דורון, מנכ"ל שיטת הצמידים וקואוצ'רית הרזיה. אהלן. ושלום גם לך, לירז רון פבין. פבין, מאמנת אישית. נכון, בוקר טוב. בוקר טוב. שני, אני אתחיל איתך, ספרי לי קצת על הקשר בעצם בין העבודות שלך, של לירז. אוקיי, אז אנחנו בעצם משווקים שיטה, כבר כמה שנים בארץ, שבעצם מטפלת בסיבה האמיתית להשמנה, שהיא אכילה רגשית. ולירז למעשה מאמנת נשים למציאת בן זוג, נשים שצריכות לעשות הרבה שינויים, אז היא גם מדברת על שינוי הרגלים, היא גם מדברת עם נשים שבגלל שיש להם בעיות רגשיות, הם העלו במשקל ולכן זה הוריד להם את הביטחון העצמי ולכן קשה להם למצוא בן זוג. והכרנו, היא שמעה על השיטה שלי, אני שמעתי על השיטה שלה, וחברנו לעבוד ביחד. לירז, איך באמת שמעת על השיטה של שני? אני חושבת שראיתי מודעה איפשהו, ואז גם גילינו איזשהו קשר אישי שלא היינו מודעות עליו, והיה חיבור מיידי, גם בגלל באמת הקרבה בתחומים, וגם חיבור אישי שלו. שזה תמיד כיף. שזה תמיד כיף, כן. בואו באמת תנסו להסביר לכל אחת מהזווית שלה על הקשר בין המצב הנפשי שלנו, לבין המשקל, לבין הזוגיות. אוקיי, אז אני אתחיל. בבקשה. אז ברגע שמישהי, אדם באופן כללי, אבל אני אדבר ספציפית על נשים, כי זה הקהל שאני בעיקר עובדת איתו, נמצאת באיזשהו מצב רגשי מעורער, חוסר ביטחון, אכזבה מאירוע מסוים, מזוגיות שלא התממשה, יש לזה המון השלכות. יש לזה השלכות כמובן על התזונה שלה, ואז גם על הגוף ועל הדימוי העצמי, ויש לזה המון השלכות גם על הבחירות העתידיות שלה. לפעמים היא בעצם רוכשת לעצמה מערכת אמונות חדשה על החיים, שהיא לא משרתת אותה, שהיא מאוד ככה מכילה את כל האכזבות והכאב ואת כל הדברים הלא נעימים שקרו לה, ואז באופן מאוד מפתיע זה ממשיך ומשחזר את עצמו באירועים הבאים. לא כל כך מפתיע, את מאמנת אותה בעצם לראות תמונת חיים אחרת, פרשנות שונה למה שהיא מאמינה בו. נכון, ליצור פשוט תמונת חיים אמיתית שמתחילה במוח וברגש, ואז כמובן המציאות מדביקה את הקצב. אוקיי. שני, איך את רואה את הדברים? בעצם אני אחדד, שתינו מדברות על התניה. אצלנו ההתניה היא ברפלקס המותנה, במתיחת הצמיד, זה משהו שפיתח דוקטור חיים אורון פה בארץ, וגם לירז בעצם מדברת בשיטה שלה, בסדנאות שלה, על העניין הזה של ההתניה, על האוטוסוגסטיה, שזה אצלנו הכל בראש. אני אחשוב שאני אראה טוב, אני אחשוב שמגיע לי בן זוג, אני אחשוב שאני אמצא בן זוג. כלומר, זה הכל אצלנו בראש, אנחנו יכולים לעשות את השינוי הזה פה בראש. וזה מתחיל ונגמר פה בראש. בתת המודע. בתת המודע שלנו. עכשיו, בשיטה שלכם יש באמת את הצמיד, שזה משהו נורא נורא מוחשי. לירז, אצלך יש גם משהו במציאות שנעזרים בו מעבר לדיבור הפנימי, שהוא כמובן הכי חשוב, אבל יש משהו חיצוני? יש סממנים חיצוניים, אנחנו יוצרות בעצם תמונת חזון אידיאלית של אני שאני הולכת להיות בעוד מספר חודשים, וזה גם פיזי, אבל זה המון המון רגשי. אנחנו ממש מציירות את הרגע שהולך להיות שם, את הביטחון, את האהבה, את השותפות עם הבן זוג החדש, ואני גם אוהבת להעניק ללקוחות שלי בסוף איזשהו תכשיט קטן שהולך איתם, ופשוט מזכיר להם את התהליך שהם עברו. זה עושה את שלו. מה קהל היעד שלכן, של שתיכן, בשיתוף פעולה הזה? כל אישה באשר היא. מגיל 20 עד גיל, דיברנו עכשיו גם אפילו שיש לך מישהי בת קרובה ל-70. נכון. כלומר, היום אין פה גיל. נשים שרוצות פשוט לחיות טוב יותר, שרוצות להכניס איכויות חדשות לחיים שלהם, זוגיות ראויה, אהבה, ולאהוב את עצמן, פשוט. ואתן עושות איזושהי תוכנית שכוללת בעצם פגישות גם איתך כמאמנת וגם איתך כקואוצ'רית לתזונה. כן, אנחנו ממליצים בשיטת הצמידים, ממליצים ללקוחות שלנו, יש לנו לקוחות גם גברים, גם נשים, בעיקר לנשים, להגיע ללירז. ואנחנו מאוד ממליצים על השיטה שלה, בשיטה שלנו, וזה ממש חובר, זה מדבר בעצם על אותו דבר רק בצורה אחרת. מחזק אחד את השני, ושיתופי פעולה תמיד הם דברים שמאוד מקדמים ובהחלט מבורכים. תודה רבה לשתיכן. תודה רבה. נצא עכשיו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד חוזרים עם סטיילינג לקלות וגם עם פינת אימוץ בעלי החיים שלנו. כבר חוזרים.